אהלן אנשים, תגידו על המעגל של ג'רמי, שמעתם? זו העמותה שעוזרת לילדים שחיים במשפחות שמתמודדות עם המחלה, והעמותה הזאת עוזרת לילדים להעביר את הילדות בצורה הכי מקסימה שיש, עם המון פעילויות בכל רחבי הארץ. לפעמים קורה שהילד נדחק קצת הצידה ולא חווה פעילויות של ילדות רגילה. הילדים האלה זקוקים לתשומת לב, אז יש את העמותה הזאת, המעגל של ג'רמי, שתומך בילדים האלה, שמעניק להם שמחה ואור ושפע וצחוקים וכיף גדול ותשומת לב. הארגון הזה עושה להם כל כך טוב, והארגון הזה זקוק לכם, לכולנו, ולתרום. זה משהו מאוד מאוד ראוי, וגם אתם יכולים לתרום למעגל של ג'רמי. יוסי, אתה אוהב שמות בריטים? בוודאי. אתה אוהב צורות הנדסיות? מי לא? אז למה אתה לא תורם למעגל של ג'רמי? המעגל של ג'רמי עושה עבודה מדהימה. שלום, המעגל של ג'רמי, אני פה עם שחר חסון ומתן פרץ. תראו לתמוך במעגל של ג'רמי. תנסו ללינק ותתרמו. מטרה מבורכת מאוד. סופר חשוב. אנחנו מאוד אוהבים אתכם ומאחלים לכם בהצלחה ושרק תשמחו. אמן, אמן, אמן.